אנחנו נמצאים ערב ראש השנה, ממש כבר נמצאים בפתח. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, מה כל העניין של ראש השנה? מה עושים בראש השנה? אומרת הגמרא, אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות. כל העניין של ראש השנה זה מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות כדי שתמליכון יער לכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי, ובמה בשופר. רבותיי, שואל רב יצחק בלזר, שאלה בומבה. האם כל הנושא עכשיו זה מלכויות, זיכרונות ושופרות? זה כל הנושא של ראש השנה? שואל, הרי אנחנו יודעים שספרי חיים וספרי מתים נפתחים. זה הזמן עכשיו לעשות המלאכה? לעשות, זה נקרא המלאכה, ועוד במה בשופר? זה לא הזמן. אז המצב הוא עכשיו, מצב של ספרי חיים וספרי מתים נפתחים, היה צריך לבוא ולקרוע שמיים. ידוע שפעם החופץ חיים ביקש, ביום הראשון של הסליחות, הוא ביקש מרב נפתולי טרופ, ביקש ממנו שיגיד שיחה לפני הסליחות. אמר, עלה רב נפתולי טרופ ואמר, כתוב, כדלים וכרשים דפקנו דלתך, דלתך דפקנו רחום וחנון. שאל רב נפתולי טרופ, למה כתוב פעמיים דפקנו? פעמיים כתוב דפקנו, כדלים וכרשים דפקנו דלתך, דלתך דפקנו רחום וחנון. מה זה הדפיקה הזאת פעמיים? שאל רב נפתולי טרופ. אמר רב נפתולי פרופ, תקשיבו טוב, שמשל לשתי בני אדם, היה יהודי שאמר שהוא לא גומר את החודש, אבל הוא רוצה קצת להתקדם, המצב לא קשה. המצב קצת קשה, אבל לא נעים ללכת לאיצקוביץ', ללכת לקבץ נדבות, זה לא נעים. לעבור לבכנסת הגדול, לא נעים. אבל מה אני עושה? אני אלך לגבעת שמואל, איפה המגדלים הגדולים? שמה כנראה יושבים כל העשירים הגדולים. אני אלך, שמה אני קצת לפשוט את היד וקצת יתקדם. ברוך השם, יש בית, יש אופניים, יש, אבל רוצה לעבור מאופניים לרכב, רוצה מבית שלושה חדרים לבית ארבעה חדרים, רוצה קצת לעלות למעלה. מגיע לגבעת שמואל, שם הוא מתחיל לדפוק בדלתות, אבל הוא דופק בנימוסים, דופק על הדלת הראשונה ולא פותחים לו. על הדפק השנייה הוא דופק בשקט, שם זה איפה שהדלתות הגדולות, שם זה דלת שאתה דופק, היד שלך נשברת ולא שומעים בכלל שמישהו דפק, שם זה ריבועים גדולים. אבל ככה, אחרי שלוש קומות פותחים לו איזה קומה, שמים לו איזה שקל, ואחרי עוד איזה חמש קומות פותחים לו עוד איזה דירה, ונותנים לו עוד איזה חמש שקל. ברוך השם, יצא עם איזה 100 שקל. טוב, אחרי כמה שעות, מגיע שם בן אדם, היא מגיעה עם לום, עם לום, לא מגיעה עם סתם, עם ידיים. אומר, שמה, מה, אני אשבר לו הידיים, תופס את הלום, מתחיל לדפוק עם הלום על הדלתות, טח, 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 דופק עם הלום על כל הדלתות. רבותיי, תנו לי כסף, תנו לי צדקה, תנו לי כסף. כאלה, אחד מהדיירים, תקשיב טוב, אני עוד רגע מזמין לך משטרה, אני שולח אותך לבית הכלא לכמה שנים, הוא ממשיך לדפוק, ממשיך לדפוק. הגיע אליו יהודי, שואל אותו, תגיד לי, היה פה עוד יהודי מבני ברק, היה פה עוד אחד, לפני כמה שעות, דפק בעדינות, לא פתחנו לו את הדלת, בסדר, הוא הבין את זה, הביא לדלת הבאה, אתה מגיע פה עם לום, בוא'נה, אתה דופק, שובר את הדלתות, תגיד, מה ההבדל בינך לבינו? אמר לו, תקשיב טוב, אני אגיד לך מה ההבדל ביני לבינו. הבן אדם הזה, יש לו בית, הבן אדם הזה, יש לו אופניים, יש לו אופנוע, ברוך השם, אבל הוא רוצה להתקדם, הוא רוצה לעבור לרכב יותר מתקדם, הוא רוצה לעבור לבית יותר מתקדם, אז הוא דופק בשקט, יפתחו, יפתחו, לא יפתחו, יש לו איפה לגור, יש לו עם מה לנסוע. אמר, אבל תדע לך, שאני, אין לי מה לאכול, אין לי מה לשתות, אין לי איפה לישון. המצב שלי, שאם אני לא דופק חזק, אין לי איך לחיות, אני אמות. זה המצב שלי. אמר רב יצחק בלזר, אמר רב נפתולי טרופ, תדע לך, למה אנחנו אומרים דפקנו פעמיים? למה דפקנו? יש אנשים
חושבים שהם מגיעים לראש השונה. אז מה הנושא? הנושא, אם יהיה לו סקונדה או יהיה לו טסלה, זה הנושא. מה הנושא עכשיו? האם יהיה לו דירה בצפון העיר? או דירה בדרום העיר? זה המצב, יהיה לו 5 חדרים או 10 חדרים. אומרת, תדע לך, זה לא הנושא. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אני פותח את הכל מחדש. הכל נפתח מחדש. האם בכלל יהיה לך חיים או לא יהיה לך חיים? אם יהיה לך חיים, איזה חיים? אם ככה שואל רבי צהלה בלזר, אם כל הנושא בראש השונה זה חיים ולא חיים, זה הנושא. אז מה כתוב? אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות. זה הזמן לומר מלכויות? זה הזמן להמליך את הקדוש ברוך הוא? זה הזמן? המצב פה זה חיים ומוות. שואל רבי נפתולי טרום, רבי צהלה בלזר, אומר, הזמן פה עכשיו זה חיים ומוות, עכשיו אתה בא להמליך? מה כתוב כאן? הבית יוסף מביא בסימן תקפ"ד, אומר הבית יוסף שאומרים אבינו מלכנו אפילו בשבת. אפילו בשבת אומרים אבינו מלכנו. למה אומרים אבינו מלכנו אפילו בשבת? הרי לא מבקשים בקשות פרטיות בשבת. אומר הבית יוסף, כיוון שראש השונה זה פיקוח נפש, ובפיקוח נפש מחללים שבת, מבקשים צרכי שבת, פיקוח נפש. נשאלת השאלה, אם זה פיקוח נפש, אז למה עכשיו אמרו לפני מלכויות, זיכרונות, שופרות? עכשיו צריך להריע, לשנות את כל הפסק. מה כתוב כאן? עוד שאלה אחת נביא פה לפני שנענה את התשובה. כתוב שמגיעים כל יהודי ויהודי ואומר לפני, אומר את הפסוקים של מלכויות, זיכרונות ושופרות. אומרת הגמרא, איך עושים מלכויות וזיכרונות על ידי השופר? על ידי השופר. שואלים המפרשים, למה דווקא בשופר? למה לא עם חצוצרה? למה לא עם סקסופון? מה, חצוצרה וסקסופון לא יכולים להעלות את המלכויות והזיכרונות? רק על ידי שופר? מה יש בשופר שהוא צריך אותו כדי להעלות את המלכויות והזיכרונות? מה יש בשופר? בכלל צריך להבין, למה צריך את השופר? הרי מה, המלכויות והזיכרונות לא יכולות לעלות לבד? מה, הם נכים? הם צריכים איזה כיסא גלגלים לעלות אותם? אנחנו מתפללים שחרית מנחה ערבית, אנחנו מביאים איזה שופר, איזה סקסופון שיעלה אותם? לא מביאים, זה עולה לבד. מלכויות וזיכרונות יכולות לעלות לבד. בא התורה ואומרת, לא, תעשה את, איך מעלים את המלכויות והזיכרונות? בשופר. צריך את השופר שיעלה. מה קרה? מה זה? יש פה איזה נכות? מה יש בשופר? רבותיי, אומרים המפרשים, תדע לך מה כל העניין של השופר. מה כל העניין? איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא בשופר? הקדוש ברוך הוא הגיע לאומות העולם, אמר לאומות העולם, תקשיבו טוב, אני רוצה לתת את התורה. רוצה לתת לכם את התורה. הגיע לרומנים, אמרו לו הרומנים, מה כתוב הכתיב בה? הוא לא תגנוב. לא תגנוב? אנחנו לא יכולים 2 דקות אם לא תגנוב. אנחנו חיים על לא תגנוב. אין מצב כזה. אנחנו רואים דלת פתוחה, אנחנו נכנסים. אנחנו רואים אופניים עומדות, אנחנו לוקחים. אנחנו רואים עגבניה משועממת, אנחנו אוכלים. כל דבר שאני רואה אני עושה, אנחנו חיים על לא תגנוב. לא רוצים. הלך משם לאיראנים, הוא לא תרצח. לא, מה פתאום? כל העולם, כל הרציחות בעולם קשור אלינו. אין מצב כזה. כך עבר מאומה לאומה. אפילו הסודנים לא רצו לקבל את התורה. אפילו הסודנים, התאילנדים, הסינים, אף אחד לא רוצה. הגיע הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אמר לעם ישראל, תראו, אתם רוצים את התורה? אמרו, נעשה ונשמע. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה טקס, לקח את כל עם ישראל ותקע בשופר גדול. אומרים המפרשים, שאנחנו תוקעים בשופר, הקדוש ברוך הוא נזכר באותו שופר של מתן תורה. מה היה במתן תורה? כולנו אמרנו, נעשה ונשמע. אומר שהקדוש ברוך הוא נזכר באותו שופר, עובר מיד מכיסא דין לכיסא רחמים. מה המלכות של הקדוש ברוך הוא? יהודי שלומד עוד שעה לימוד תורה. אומר, תדע לך, זה המלכויות. מן ככה, אנחנו שאלנו, איך ייתכן, ויהודי נמצא עכשיו במצב של חיים ומוות, אתה עכשיו אומר לו להמליך? אומר לך הקדוש ברוך הוא, שאתה ממליך אותי, שאתה לומד תורה, שאתה לומד, לוקח על עצמך עוד שעה של תורה,
עוד שעה של לימוד, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו, עכשיו אני יכול לדבר על חיים, עכשיו אני יכול לדבר על דברים טובים, אבל לפני שהמלכת אותי, לפני שאמרת לי שאני הבעל הבית, אני המלך, איך אני יכול לדבר בכלל על חיים? מי יכול לדבר על חיים? אנחנו אומרים, עשה למענך אם לא למעננו. ראיתי ששואלים, מה זה עשה למענך אם לא למעננו? אתה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה, לא בשבילי, בשבילך. אבותיי, הקדוש ברוך הוא יגיד לבן אדם, לא בשבילי, בשבילך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע כמה אנשים העליתי השנה להסעה? אתה יודע כמה העליתי? סתכל, רוסיה, אוקראינה, מאות, אלפי אלפי הרוגים. סתכל על טורקיה, במכה אחת הורדתי 50,000. סתכל על מרוקו, 3,000. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי למענך? אני השנה עשיתי דילול אוכלוסייה, דיללתי אוכלוסיות שלמות, 50 פה, 50,000 פה, 3,000 פה, 2,000 פה. אז מה אתה אומר לי, עשה למענך? מה זה למעני? אל תעשה לי טובות, אני אדלל, איך שאומרים, אני אדלל גם אותך בדילולים, הכל בסדר, יש 8 מיליארד, צריך לעשות איזה סדר קצת, לאזן פה את המצב, יש יוקר המחיה, צריך להוזיל, שיותר מדי אנשים שצריכים לאכול ולשתות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עושה דילולים, מה אתה בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, עשה למענך, למענך, מה אתה עושה למענך? אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיב טוב, אל תעשה לי טובות, לא למעני, אל תעשה לי טובות, מה כתוב כאן? אומרים המפרשים, מה זה עשה למענך? כתוב ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו. ברא הקדוש ברוך הוא את העולם הזה, למה הוא ברא אותו? שמה, תאכל, תלך, תשב, תאכל שוארמה, תאכל סטייקים, תאכל שוק בליל שישי, לא בשביל זה הגיע, הגיע העולם הזה. נכה הקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה הבאתי את העולם הזה? ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו. בראתי את העולם הזה, לכבד אותי, להגדיל תורה, ללמוד תורה, להרביץ תורה, זה, בשביל זה בראתי את העולם. אם אתה מגיע ומרביץ תורה, אם אתה לומד תורה, אתה קובע עיתים לתורה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, או אתה עושה למענך, מה זה למענך? זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. אם אתה עושה את הלמענך, ממילא אומר הקדוש ברוך הוא, אני יכול להשאיר אותך בעולם הזה. אבל אם אתה לא עושה את הלמענך, אתה לא עושה את הלמענך, אז אומר הקדוש ברוך הוא, מה הצורך שלי, מה הצורך שלי בך בעולם הזה? אני, איך שאומרים, ימשיך לדלל, אני אעשה פה דילולים. רבותיי, תקשיבו, סיפר מנחם שטיין, סיפר סיפור, רואים בלמענך. הייתה אישה בת 35, זאת שהייתה אישה בת 35, זה היה לפני 35 שנה. תקשיבו טוב, אישה בת 35, שהיא קיבלה את המחלה, והיא הייתה במצב סופני, במשך שנתיים כמעט הייתה במצב סופני. הייתה יושבת בבית החולים תל השומר, וככה היו עושים משמרות, היה לה 9 ילדים. עושים משמרות, זה נקרא כל יום ילד אחר נמצא איתה. ידע אמא שהילדים באים לשמור עליה ביבי סיטר, עד שהמלאך המוות ייקח אותה למעלה. יום אחד, אחד הבנות שומרות עליה, אומרת האמא לאחד הבנות, לאותה בת, בבקשה, אם תוכלי לצאת החוצה, אני רוצה לעשות פה כמה דברים. אבל זה נקרא, ילדה נשארת סקרנית. זאת אומרת, מה אמא רוצה לעשות לבד? היא במצב סופני, מה היא רוצה לעשות לבד? היא מציצה בדלת, והיא רואה שאמא מרימה את השמיכה על הראש. מציצה, היא מבינה ש... מה זה שמיכה על הראש? זה אחד ועוד אחד, זה שווה מוות! אמא מרגישה שהולכת למות, היא לא רוצה שאני אראה את המוות שלה, היא אמרה לי לצאת החוצה. רצה מיד לדלפק, הרימה טלפון לאבא שלה. אבא, אמא מתה, הולכת למות, אני לא יודעת, היא הולכת או שהיא מתה. תבוא דחוף עם נרות נשמה, עם סידורים, תבוא עם כל מה שצריך, בוא נעשה לה השכבה, נעשה לה וידועים, המצב, תרוץ. אבא מרים טלפון, כל הילדים, לרוץ מיד, מיד, מיד. הם מגיעים לבית החולים. נכנסים לחדר, לא אמא, אמא נמצאת, אבל לא מתה, לא מתה, מה קרה? טוב, מסתכלים, יושבים ליד האמא, לא נעים, לא צריך להגיד לה עכשיו למה כולנו רצנו, אבל האמא, אחרי חצי שעה שנמצאים איתה במקום, ביקשה לשתות כוס מים, אחרי שנה שלו ביקשה לשתות, שנה! וכך במשך כמה ימים, האמא מבקשת פתאום לאכול ולשתות, אחרי 3 שבועות האישה הזאת יוצאת מבית החולים.
סיפר הרב שטיין, יוצאת מבית החולים, שאל אותה בעלה, תגידי לי, אני רוצה להבין, מה הלך כאן? תסביר לי מה קרה, אנחנו רצנו עם המכנסיים בידיים רצנו. הגענו פה למקום, ואת אחרי 3 שבועות יוצאת מבית חולים, רוצה לשתות, רוצה לאכול, מה היה פה? אמרה לו, אני רוצה להגיד, רוצה לספר לך מה היה פה, ואני רוצה לספר לך לאן אני הולכת עכשיו. אמרה לו, אני הבנתי שאני הולכת למות, אבל הבנתי שיש לי אופציה אחת להציל את עצמי. הרמתי את השמיכה על הראש ודיברתי עם הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, עשה למענך אם לא למעננו. אני מסכימה שאם אני יוצאת מהבית חולים הזה, אני מסכימה להיות טבחית של כל עולם הישיבות בחינם, עד סוף החיים שלי בחינם, למען לומדי התורה, למען בחורי הישיבות, אני מסכימה. תוציא אותי פה בחיים, תוציא אותי בחיים. סיפרה האישה הזאת שברגע שהיא קיבלה על עצמה את הקבלה הזאת, אחרי 3 שבועות היא יצאה מהבית חולים. אומרת לבעלה, אני לא חוזרת הביתה. קח אותי מפה לישיבה. היא הגיעה לאן? לקחו אותה לישיבת עטרת ישראל. היא הגיעה לשם, וברוך השם, שם קיבל אותה ברוחמות חזרחי. היא קיבל אותה ישר, ודאי מה השאלה. האישה הזאת כיום בת 74 עם נכדים ונינים, סיפר. האישה הזאת יסתת למענכו, אמר הקדוש ברוך הוא, את עושה למעני, למען לומדי התורה, למען בחורי הישיבות, אברכים, אני עושה למענך. את מי הקדוש ברוך הוא צריך בעולם הזה? את מי שעושה למען התורה, למען הקדוש ברוך הוא. אנחנו מתקרבים לראש השונה, אנחנו רוצים לדעת מה עושים? אומר הקדוש ברוך הוא, קח על עצמך עוד שעה של לימוד תורה. אם תיקח לך עוד שעה של לימוד תורה, עשה למענכו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה עושה למעני, ממילא אני אעשה למענכו. שם יעזור, שנזכה כולם לכתיבה וחתימה טובה, נזכה לחיים טובים, אריכות ימים שנים לכולם, אמן ואמין.